חזק וברוך, בעזרת השם יתברך. אומרת הגמרא בסנהדרין, חזון עובדיה, כה אמר השם אלוקים לאדום. עובדיה הנביא מתנבא נבואה על אדום לרעה. שואלת הגמרא, מה ישנה עובדיה לאדום? למה דווקא הנביא עובדיה הוא נבחר להיות זה שמתנבא את הנבואה על כלייתה של אדום? יש עוד נביאים, הרבה נביאים התנבאו, למה דווקא עובדיה נבחר להיות זה שהתנבא כי לשם המלוכה ומושל בגויים ועלו משיעים בהר ציון לשפוט את הר עיסה והייתה להשם המלוכה? אמר רבי יצחק, אמר הקדוש ברוך הוא, יבוא עובדיה שדר בין שני רשעים ולא למד ממעשיהם, והתנבא על עשיו הרשע שדר בין שני צדיקים ולא למד ממעשיהם. אמר הקדוש ברוך הוא, יבוא עובדיה הנביא שהוא היה גר בין שני רשעים, אחאב ואיזבל, ולא למד ממעשיהם. הם עבדו עבודה זרה, הוא לא. הם הרגו את הנביאים, הוא החיה את הנביאים. הוא עבד את השם עד כדי דרגה של נבואה, זאת אומרת עבודת השם בשיא השיאים. לא רק לא לעבוד עבודה זרה, חזק וברוך, אלא עבודת השם יתברך בשיא כזה עד שיגיע לנבואה, שהשם יתברך מדבר איתו. הם הורגים את הנביאים, והוא מחיה במסירות נפש את הנביאים של השם יתברך, מחלקל אותם במערות, בסתר, מסתבך בחובות בשביל זה, העיקר להציל נביאי השם, להציל עבדי השם. היה בין שני רשעים, לא שנה ולא שנתיים, ולא למד ממעשיהם. והוא זה שהתנבא על עשיו הרשע שדר בין שני צדיקים, יצחק אבינו ורבקה אמנו, ולא למד ממעשיהם הטובים. יש לך אבא כמו יצחק, עולה תמימה, עולה תמימה, והוא מה? רוצח. באותו היום חמש עבירות עבר, זה היה היום הראשון של סדרה של העבירות שמאז ועד גיל 147 שהוא עבר. זה היה הספתח, אחר כך זה המשיך. לא למד ממעשיהם הטובים של אביו ואמו. אמא שלו גם כן גדלה במקום רשע, בחרן, בארם נהריים. גדלה אצל אח כמו לבן, אצל אבא כמו בתואל, ולא למדה ממעשיהם הרעים. והוא מה עשה? למד ממעשים הרעים שלא היו בבית הוריו, הלך הביא הכל מבחוץ לבפנים. יבוא עובדיה ויתנבא על רעתו של עשיו. הדברים האלה מעוררים לימים הללו של, כמו שדיברנו אתמול בסייעתא דשמיא, שהם ימים של חשבון נפש. אדם יכול לעשות חשבון. יש אדם גדל במקומות לא טובים, לא באשמתו, שם הוא נולד, שם הוא גדל. הוא היום יודע קצת יותר ומנסה להתקרב לשם יתברך, אשרי ואשרי חלקו, שינסה ככל יכולתו ושיהיה סייעתא דשמיא. אבל אותם אלה שגדלו, זכו ונולדו בבית של יצחק ורבקה, לא נולדו בבית של אחאב ואיזבל, נולדו בבית של שומרי תורה ומצוות, גדלו על ברכי רבנן, היו בבתי כנסיות ובתי מדרשות. תבדוק את דרכך, איפה אתה היום? האם למדת ממעשיהם הטובים, או שלמדת ממעשיהם הרעים של השכנים, או של הערוצים, או של הכלים הטמאים, או של הרחוב? ממי למדת? מפני שאם לא למדת ממעשיהם הטובים של אלה שגדלת בקרבם, הטענה עליך כפולה ומכופלת, כמו שאנחנו רואים על עשיו. הקדוש ברוך הוא נותן נבואה קשה על אדום, מפני שהיה לו ממי ללמוד ולא למד. מי שלא היה לו ממי ללמוד, נו, לא היה לו ממי ללמוד. אבל מי שהיה לו ממי ללמוד, למה הלכת לראות בשדות זרים? למה למדת דברים אחרים? למה למדת דברים לא טובים?
ואם הוא לא רק למד אלא גם לימד, אומר הרמב״ם, אחד מה24 דברים החמורים המעכבים את התשובה, שהיטה את חברו מדרך טובה לדרך רעה. אמר לו, עזב אותך, מה אתה הולך לישיבה, מה אתה, בוא לשמה, לך לשמה, לך לשמה. מתה את חברו מדרך טובה לדרך רעה, נורא והיום. נורא והיום. זה לימוד אחד. לימוד שתיים. עוד הגמרא בסנהדרין. יערוך שהוא אכל לו בצער, אמר רבי אלעזר. לעולם יקדים אדם תפילה לצרה, שאלמלא לא יקדים אברהם תפילה לצרה בין בית אל ובין העי, לא נשתייר משונאיהם של ישראל שריד ופליט. אברהם אבינו הלוך ונסוע הנגבה, הולך הולך הולך, וכתוב וצלית מן בשמד השם, ויקרא שם בשם השם אל עולם. אומר התרגום, וצלית מן, מה זה התפלל? התפלל בין בית אל ובין העי. למה? הקדים תפילה לצרה, הוא ראה שעתידים ישראל בכיבוש הארץ בימי יהושע לבוא במלחמה בין בית אל ובין העי, והעי יצאו עליהם ויקו אותם, כמו שהנביא מספר שמת אחד מהם, שהוא היה יאיר בן מנשה, שהיה שקול כרובה של סנהדרין, היה צדיק. אלמלא התפילה של אברהם אבינו, זה לא היה נגמר ביאיר בן מנשה, אלא הם היו בני העי מקים את כל ישראל מפני חטאו של עכן. היו מכיר, אומרת הגמרא, לא היה נשאר מהם שריד ופליט. ומה עמד? התפילה של אברהם אבינו. וכי יהושע לא התפלל כשיצא למלחמה, וכי הנלחמים בעצמם לא זועק ליבם תפילה להשם בשעת המלחמה, שנצא מפה בשלום? זה לא אותו דבר. זה לא אותו דבר כמו שאדם מקדים תפילה לצרה. אדם שמתפלל כשהוא בריא שלא יחלה, זה הרבה יותר חזק מחולה שמתפלל להבריא. מפני שאז כשהוא בתוך הצרה, כבר פנקסו פתוח. אדם שנמצא בתוך הצרה, פותחים פנקסו, מבקרים פנקסו, בודקים, יש לך זכות לצאת מפה, אין לך זכות לצאת מפה. אבל אם לפני הצרה, גם אם אין לו כל כך, יש לו, נותנים לו צ'אנס נוסף. אבל אחרי שהוא כבר בפנים, אומרים, כבר הגעת לפה, אולי זה יהיה התשלום על הפנקס. בזכות התפילה של אברהם לפני כן, אומרת הגמרא, לעולם יקדים אדם תפילה לצרה. אנחנו נמצאים בחודש שלפני הכתיבה, לפני החתימה, לפני מסירת הפתקאות, יכולים להתפלל בבחינה הזו של יקדים אדם תפילה לצרה. לא צריך לחכות שכבר כתבו ולשנות את הכתיבה, שכבר חתמו ולשנות את החיתום, שכבר לא צריכים לשנות, אנחנו לפני הכל יכולים וצריכים ומחויבים לעמוד ולזעוק בתפילה, ריבונו של עולם, כותבנו לחיים טובים, כותבנו בספר צדיקים וחסידים, כותבנו בספר גאולה וישועה, בספר רפואה שלמה, צריכים הרבה ישועות עם ישראל צריך, אפילו בשנה רגילה, קל וחומר שנה כמו זו. והחודש הזה זה חודש של יקדים אדם תפילה לצרה. ויש לנו את ההקדמה הזו גם בסליחות. אלא שבסליחות הרבה פעמים תלוי בחזן ותלוי בעייפות של המתפלל. אם הוא עייף הוא לא שם לב להתחנן, ואם הוא החזן רץ אז גם הוא לא שם, כי הוא רוצה להספיק עם הציבור. אז איפה יקדים תפילה לצרה? צריך אדם שישים ליבו לבקש בקשות טובות בחודש הזה, להתפלל להשם שיזכו כל עם ישראל ואנחנו בכללם לכתיבה וחתימה טובה בכל הספרים הטובים, כל הכתיבות הטובות, כל החתימות הטובות, מה שצריך. לפעמים אדם, כמו שאמרנו, עייף, אם זה באשמורת, אם זה בחצות הלילה, לפעמים הוא עייף. אומרת הגמרא, ריש לקיש אמר, כל המאמץ עצמו בתפילה מלמטה, אין לו צרים מלמעלה.
תתאמץ, שווה לך. למה? אם לא היה לך עכשיו אופציה של מאמץ, אתה הכל בקלות, בסדר, אתה מתפלל, טוב מאוד, אבל גם עשית דברים לא טובים, שיש מקטרגים שרוצים למנוע מהתפילה שלך. אבל כשאדם מאמץ עצמו בתפילה מלמטה, אין לו צרים מלמעלה. הקדוש ברוך הוא אומר להם, שבו בשקט, נראה מתי ניתן לכם לפתוח את הפה. בינתיים שהוא, הוא מתאמץ. הוא מתאמץ. קשה לו. והוא בכל זאת עוזר עצמו בחיל כדי להתחנן. זה לא הזמן לקטרג עליו. כמה חשוב המאמץ לפני הקדוש ברוך הוא. העמל לפני הקדוש ברוך הוא. כמה חשוב. זה נותן כוח. אם אדם יזכור את זה בשעה שהוא קשה לו קצת, פעמים עומדים על הרגליים. מי שבט יהודה ועד אלוקנו שבשמיים. ויש אחד גם תפסו לו את המקום, הוא צריך להמשיך לעמוד עד הסוף. הוא רוקד, רגל מרים, רגל מועמיד, רגל רגל. תתאמץ, תזכור את המאמר חזל הזה. המאמץ עצמו בתפילה מלמטה, אין לו צרים מלמעלה. זה משתלם לך, זה שווה לך. המאמצים האלה משתלמים לך ברגע הזה, לא רק בתוצאות אחר כך, ברגע הזה שאין לך צרים מלמעלה. וזה לא דבר פשוט. רבי יוחנן היה אומר, לעולם יבקש אדם רחמים שלא יהיו לו צרים מלמעלה. זה לא כזה מובן מאליו שאין לו צרים מלמעלה. וכאן על ידי המאמץ אתה יכול לזכות לזה. אז זה עידוד גדול לכל האופנים שיש לנו מאמץ ותפילה. זה לא רק לימים נוראים, לא רק לסליחות, כל השנה כשיש לך מאמץ להתפלל. קל וחומר בימים הללו שהם אחראיים על שנה שלמה. מחר בלילה, מה? מה השאלה? למה לשנה הבאה ולא אומרים שנה הזאתי? לא, לשנה הבאה, הכוונה לשנה הבאה בזמן הזה. יכול לבוא משיח עכשיו, אבל שהוא אומר שנה הבאה בראשונה, הכוונה שאת הזמן הזה שעשינו אותו עכשיו ליל סדר ככה, כמות שהוא, נזכה שנה הבאה לעשות אותו בירושלים הבנויה. לא הכוונה שרק שנה הבאה יבוא. מה? לא שומע. לא שזה תכלית, אבל אם עכשיו עשיתי ראש חודש אלול בירושלים החרבה, נקווה ששנה הבאה ראש חודש אלול יהיה בירושלים הבנויה. זה לא סותר שכבר י' באלול יהיה בירושלים הבנויה. זה לא סותר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. לא יודע למה. טוב, מחר בלילה, היום בלילה, ההילולה של אחד מגדולי ישראל, רבי פנחס מקוריץ עליו השלום. רבי פנחס מקוריץ היה מגדולי עולם. הוא היה בתחילתו, היה צדיק נסתר, היה שתקן גדול, היה לא מרבה בדיבור, וכל חוכמתו הייתה עצורה בקרבו, לא ידעו ממנו. עד שפעם היה יהודי שהיה צריך איזה ישועה בדבר פרטי, והוא לא רצה שידעו, ורצה להתייעץ עם מישהו. בדרכי עבודת השם זה היה. אז הוא אמר, עם מי אני אשאל, עם מי אני אשאל? אמר, אני אשאל את האברך הזה, שהוא שותק, ככה לא ידעו, מהפה שלו זה לא יצא. אני רוצה שזה יישאר חסוי, הוא מהפה שלו זה לא יצא. והרב העיר עיניו, העיר עיניו במה שהיה צריך, והוא גילה הלאה, אמר לאנשים, כך וכך, האיש הזה מלא וגדוש. ולאט לאט פקע שמו בעולם,
זכותו יגן עלינו. כתוב בספרים, רבי פנחס. מה? רבי, איפה אני יודע? כן. אתה רוצה, נראה אם כתוב משהו, בוא נראה. לא, לא כתוב שם משפחה. רבי פנחס מקוריץ. כן. מסופר, כך מביא אחד מצאצאיו, שקבלה בידם, שאביו של הרב היה דרכו לא לדבר לפני תפילת שחרית שום דבר. שום דבר. מכין עצמו לתפילה והולך להתפלל. לא מדבר דיבורים אחרים לפני התפילה. כף החיים מביא בשם רבנו הרשש, שזה סגולה לכוונה בתפילה. אומר, לפעמים האדם שלא זוכה לכוון בתפילה, מפני שמדבר לפני כן דיבורים אחרים. אני לא אומר, לפעמים אדם אנוס אנוס, אבל אדם שרוצה להנהגה טובה, זה טוב, הנהגה טובה, בלי נדר, הנהגה טובה. אם כי יש הנהגות עוד יותר מזה לפני כן, שצריך אדם להתאמץ בהן. אבל זו הנהגה טובה, אין ספק. וכך היה דרכו בקודש. יום אחד, כשהלך להתפלל שחרית, עצר אותו איזה נוכרי אחד, שמצא חתיכה של זהב. והנוכרי הזה אומר לו, יהודי, אתה רוצה לקנות? אני לא מצאתי פה איזה חתיכה של מתכת. אני לא יודע אם זה זהב או נחושת. מפני הספק, ואני ממהר, אז אני אמכור לך במחיר סביר, שהוא מתאים אפילו לנחושת. אף על פי שיכול להיות שזה זהב. הרב, אבא שלו, רצה את זה. רבי אברהם אבא קראו לו, הוא רצה את זה. אבל היה לפני התפילה, לא מדבר לפני התפילה, כל וחמר לא עושה עסקים לפני התפילה, לא כמו אלה, הוא נהג מונית, מתקשרים לתחנה, התחנה שואל, הוא אומר, כן, כן, אני בא, מה אתה בא, אתה לפני שחרית עוד, מה אני בא, לאיפה אתה בא, לך לבית הכנסת. אבל הוא אומר, אז הוא רמז לגוי, אנחנו אחר כך, אחרי התפילה. אמר לו, הגוי, אני לא מחכה, אני ממהר, אני רוצה, אתה לא מחכה, לא מחכה, אני הולך להתפלל. הלך להתפלל. הלך להתפלל ונעשה מזה רעש גדול בשמיים, שעל ההנהגה טובה, לא איסור דאורייתא, לא איסור דרבנן, הנהגה טובה שלא לדבר לפני התפילה. לא מדובר פה עם תפילין, לא מדובר פה אחרי ברוך שאמר, לא מדובר פה משהו, לא מדובר לפני התפילה, הנהגה. על ההנהגה טובה איבד רווח כזה, חתיכה של זהב מתעשר, קונה אותה במחיר של נחושת. אמרו לו מן השמיים, אתה בשכר זה תביא בן שיבהיק בעולם יותר מהזהב שהפסדת. ונולד לו בנו רבי פנחס מקוריץ, עליו השלום. ברוך משלם שכר טוב לרעיו. זה אדם אף פעם לא יודע איזה דבר טוב שהוא עושה יחזיק בו. לא יודע מה השם משלם לו, אם בעולם הזה, אם בעולם הבא. ורבי פנחס היה איש שעמל מאוד בכל ענייני עבודת השם מאוד מאוד. הוא היה אומר, למדתי כל כך הרבה פעמים חובות הלבבות, עד שנעשיתי בעצמי חובות הלבבות. וכותב הגאון בעל שבט הלוי, הגאון הרב ווזנר עליו השלום, בהסכמה למהדורה החדשה של חובות הלבבות, כותב, שמעתי ממורי ורבי המהר"ם שפירא מלובלין, שהיה מצאצאיו של הרב מקוריץ, מי שייסד את הדף היומי, הוא היה מצאצאיו של הרב מקוריץ עליו השלום. שמעתי ממנו שאמר שלמד 1,000 פעמים ספר חובות הלבבות. לא גרס אותו, למד אותו 1,000 פעמים ספר חובות הלבבות. מה זה 1,000 פעמים? חובות הלבבות, ספר שבונה את האדם, בונה את האדם מההתחלה ועד הסוף. היה מופלג במידת האמת שלו עד קצה האחרון. לא יכל לסבול שום דבר שאינו אמת לאמיתו. בלי תירוצים, בלי זה, לא יכל לסבול. אמר, השקר עוקץ אותי, אני מרגיש עוקץ באוזן. לא, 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 לא יכול לשמוע שקר. לא יכול לקבל שקר. והיה לו חוכמת אלוקים בקרבו. מי שיראה בספר שלו, יש לו ספר נפלא, אמרי פנחס, הוא מסביר הרבה דברים מענייני, חוץ מהחידושים שלו בתורה, יש לו שער שם,
תורת האדם ועולם ומלואו, שם הוא מסביר כל מיני דברים שאנחנו רואים בעולם, איזה שורש יש להם למעלה בדברים גבוהים. סתם דוגמה קטנה, ניתן דוגמה קטנה. יש הרבה שם דברים מופלגים, אבל דוגמה קטנה. הוא אומר, אנחנו רואים ילד קטן מתלבש, לוקח לו זמן. לוקח לו זמן להתלבש. אחר כך הוא גם טועה בכפתורים, והם כפתור מחדש. הוא שם גרב אחת ויושב, ממשיך לשם, מחכה. אחר כך לוקח את השנייה, שם את השנייה. וככה, לוקח לו זמן, הרבה זמן לוקח לו. הוא אומר, למה זה לוקח לו זמן? אפילו ילד חכם, ילד זריז, לפעמים לוקח לו זמן, יותר מהמבוגר, זה ודאי, למה? אומר הרי אריזל, אומר שהלבוש הוא בחינה של מקיפים. להמשיך אור מקיף זה דבר גדול. ילד קטן עוד אין לו כוח להמשיך מהר מקיפים. איש גדול יש לו כוח, אז הוא מתלבש מהר. ילד קטן עוד אין לו כוח, המשיך מקיף אחד, עכשיו הוא משתהה עד שממשיך את השני. אחר כך עוד פעם משתהה עד שממשיך את השלישי. אומר, לכן גם אדם שהוא חס ושלום להבדיל, הוא לא מאה, השכל שלו לא כל כך, גם הוא אותו דבר, גם הוא משתהה, שם גרב אחת ונתקע, לך תחפש את השני עד ששם אותו. זה בגלל שקשה להמשיך המקיפים. אנחנו רואים דברים בעולם, לא חושבים שיש לזה שורש למעלה. והרב, חוכמת אלוקים שבקרבו, גילה הרבה דברים כאלה. הוא אומר, היהודים, עם ישראל, מקבלים הערה, מקבלים השפעה מבחינה שנקראת פנים, כי באור פניך נתת לנו השם אלוקינו. עם ישראל מקבלים מהפנים. אומת העולם צריכים לקבל, אחרת ימותו, הלוואי, אבל בינתיים מקבלים מאחוריים, כך זה נקרא. אומר, לכן תראה שהגויים בלבושים שהם לובשים או שהם ממציאים מעטרים את צד האחור. הוא לובש עם כפתורים מאחורה. למה כפתורים מאחורה? הוא שם כפתור זהב במכנסיים בכיס האחורי. את מי זה מעניין? כי הוא יונק משם, הוא מקבל מאחוריים, הוא ככה. יהודי זה אחרת. היום בעוונות תרבות אנשים חטאים לובשים גם כן דברים כאלה. צריך אדם לדעת שזה לא טוב. הבגדים יש להם שורש למעלה. תלבש לבושים של ישראל, לבושים של יהודי, כמו שצריך. והנה הוא אומר, הגלות הקשה מכל המדינות, מה שהיה בזמנו, היא במדינת אשכנז. והיה מונה כמה גזרות שאין יהודי רשאי לשבת במדינה בלי רישיון מיוחד, וכשיש לו בנים אינו רשאי להחזיק איתו במדינה אלא בן אחד. ולמה? אומר, מפני שלא נבדלים מן האומות, לא במלבוש ולא בלשון. מתלבשים כמו גויים ומדברים כמו גויים. לא נבדלים, אז הכביד עליהם את עול הגלות בכפל כפליים. ואילו במדינת ישמעאל אינו קשה כמו אשכנז, מפני שמובדלים בדיבור, ורק במלבוש אינם נבדלים. בדיבור כן היו מובדלים. היו מדברים או בשפה שלנו, או היו מדברים בספניון, או היו מדברים בלדינו בשפה של ערבית, אבל ערבית יהודית. היה להם שינויים בזה. לכן לא היה קשה אצלם כמו באשכנז. אבל בפולין, שנבדלים גם בדיבור ונבדלים גם במלבוש, לכן הגלות קלה מכל המדינות. כך היה בימיו, שבפולין היה הכי קל. במדינות ישמעאל היה יותר קשה. במדינות אשכנז היה הכי קשה. אומר, מפני שבאשכנז לא נבדלים מהם לא בלבוש ולא בדיבור, בישמעאל נבדלים בלבוש ולא בדיבור ולא בלבוש, ואילו בפולין נבדלים בשתיהם. ואומר שמה שנדבקים בדרכי האומות חס ושלום, ממשיכים על עצמם כובד הגלות בעוונות הרבים.
מביא רבי אהרון רטה עליו השלום בשמו, שהיה אומר שכשיבוא משיח צדקנו יראו שכל הגלות הייתה עומדת על חוט השערה. היה אפשר לפתור את זה כמו בחוט השערה אחד. ואומר רבי אהרון רטה, קבלה בידי שהכוונה על חוט השערה של הפאה הנוכרית, ולכן כל אדם ידע האחריות שיש לו בזה, ידע האחריות שיש לו בזה, כדי להחיש גאולתנו ופדות נפשנו ברחמים במהרה בימינו אמן. וגם כל אדם שהיא מתפחת, גם כן יש להם חוט השערה אחר, יזהרו כל אחד בחוט השערה שלו, אלא שהחוט השערה הוא יותר כחוט של בוכייה, כאבות העגלה, אבל יש לכל אחד חוט השערה שצריך לתקן. השם יעזרנו כבר באלול הזה לשמוע לא רק כל שופר של הסליחות, אלא כל שופרו של משיח, ומהרה בימינו ברחמים. טוב, הרב אומר שנוסיף עוד קצת. שנזכה להיות יהודי כשר. מספר תלמידו, שמעתי מפיו שפעם אחת ירדו גשמים הרבה בסוכות, והיה בצער, היה בצער גדול, רוצה לשבת בסוכה, יורד גשם הרבה, לא יכול לשבת בסוכה. יש אדם גם בלי גשם נוסע לגן החיות, איפה היית כל השנה? עכשיו סוכה, יש אושפיזין, אתה הולך לחיות, תהיה עם אברהם אבינו, תהיה עם יצחק אבינו, עם התוכי תהיה אחר כך בתשע באב, לא בסוכות. על כל פנים, הוא כאב לו, לא יכול לשבת בסוכה. והיה בדעתו שאילו יכולתי לצום בשביל שיפסק הגשם, היה מוכן לקבל תענית כדי שיפסק הגשם, שיוכל לשבת בסוכה. אבל איך יתענה? הרי זה יום טוב, וכל המועד גם אפשר להתענות. אמר, בגלל שאני מקפיד על האמת, אני יודע שאני נאמן אצל הקדוש ברוך הוא. ובכן, הוא מקבל עליו שאחרי סוכות הוא יצום. אומר, ריבונו של עולם, היה עכשיו יום לפני סוכות, והייתי יודע שירד גשם, הייתי צם היום שלא ירד גשם מחר, אבל עכשיו כבר חג. הוא מקבל שאחרי החג הוא יצום, עכשיו תפסיק את הגשמים. והפסיקו הגשמים מלרד. ותכף אחר החג התענה. היה מוכן לעשות תענית בשביל לשבת בסוכה. האם גם אנחנו יש לנו ככה חביבות המצוות, חביבות לסוכה? אדם מוכן, אדם יורד גשם, אומר, או יופי, באמת היה פה קצת חם, עכשיו ניכנס הביתה באתר ולא באיסור. ברוך שפטרנו, חס ושלום. זה אומות העולם לעתיד לבוא, כשנותן להם הקדוש ברוך הוא מצוות סוכה, מוציא עליהם שמש, אז הם מוותרים על הסוכה בגלל השמש. יהודי לא מוותר על הסוכה, יהודי מביא מזגן לסוכה ונשאר בסוכה, יהודי מביא מאוורר, עושה משהו. יהודי רוצה לשבת בסוכה, אכפת לו ממצוות סוכה. גדולי העולם היו שלא היו יוצאים מהסוכה כל החג, רק להכרח גמור ממש, לא היו יוצאים. כל שנייה מצווה, איפה אני אמצא את זה כל השנה? איפה? אדם עושה סוכה למשל במרפסת שלו, כל השנה תשב במרפסת, אין לך שום מצווה. עכשיו כל שנייה דופק מונה, כל שנייה איפה תמצא את זה כל השנה, איזה מתנה זה? לא רחוק מאיתנו, עוד כחודש בעזרת השם יתברך, שנזכה לעשות את זה בבית המקדש. אבל זה חג הסוכות, חג חביב מאוד. השם יתברך יזכנו לעשות ההמלכה כראוי בראש השנה, לעשות התשובה.